שלום, ברוכים הבאים לסרטון הזה. אני אתם מוטיף מיינקראפט. ביקשתם, קיבלתם. The Forest. אני מאוד אהבתי את המשחק הזה, ואני מאוד רוצה להיות חלק מהתהליך התפתחות שלו, ואני מאוד רוצה לשתף אותו איתכם. וביקשתם כל כך היי רגל. ביקשתם כל כך הרבה שאני אעשה מזה סדרה. אז מי אני שאני אגיד לא? תגידו לי, מה אתם בעצם השתגעתם אתם? אתם בסדר. טוב, קראתי קצת טיפים, גם שלכם, גם באינטרנט. אנחנו צריכים להסתלק מפה כמה שיותר מהר. קח את זה. הסיבה שהחלטתי להתחיל את הסדרה הזאת, אי אפשר? לא? לא נפתחת? טוב, הסיבה שהחלטתי להתחיל את הסדרה הזו היא שיצא עדכון. לא. טוב, בואו ניקח כמה שיותר דברים ממזוודות, כי כל השאר אנחנו יכולים למצוא במקומות אחרים. קיצור, הסיבה שהחלטתי להתחיל את הסדרה הזו היא שיצא עדכון שמאפשר לשמור, ובלי זה לא היה כל כך טעם לעשות סדרה. אז הנה, אנחנו התחלנו סדרה Come to me, Salamandra. טוב, היא לא רוצה לבוא, obviously. חשוך כאן מאוד. אין פה. אני רוצה עוד מזוודות, יש דברים חשובים במזוודות. לא, בואי לפה. בואי לפה. אי אפשר לתפוס אותה. טוב, עוד מזוודות. הנה אחת. די עם הכדורי טניס האלה. הבנתי שאמור להיות משהו באזור של הטייס. אז בואו נלך לשם מהר. איפה הטייס? המטוס מתרסק בשני חלקים וצריך למצוא את הטייס. אני לא רואה שום דבר באזור. אנחנו חייבים להתחיל לזוז מכאן. בוא ננסה לפתוח את זאת בכל זאת. רגע. אוקיי. בוז and stuff. עוד אחת וזזנו. אוקיי, בואו נתחיל לזוז לכיוון האור, שזה בעצם לכיוון החוף. מה זה? היה פה פלר? דמיינתי ש... so much stuff. רגע. היי. די, תפסיקו לברוח. יש פה טורצ'לייט. עוד פלרים. קול, הרבה דברים יש פה. גם גופות, אני מניח. אוקיי, בואו נברח מכאן שלא יבואו לי איזה קושקושים. אגב, הם לא כל כך מוטציות, לפי מה שהבנתי הם קניבלים ויש מוטציות. כאילו, יש קניבלים בצורת מוטציות. סירה. אוקיי, הבנתי. אני אספר לכם את כל מה שהבנתי בעצם. שהם... מה זה? אוקיי. שהם אוהבים... הם הולכים לפטרולים ב... יש כאן עוד מזוודות? מעולה. הם הולכים לפטרולים באזורים שמקימים, אתם יודעים, פייר קמפס וכאלה. למים! הם שיפרו את הטקסטורה של המים, אתם רואים? איזה יופי זה עכשיו. נפתח עוד אחת. אמרו לי, מישהו הציע לי, אני חושב מהסאבים אפילו, לברוח למים כשהם רודפים אחריי. כי הבנתי שהם לא יכולים להיכנס למים ואנחנו כן. אז בואו נעלה על הסירה הזאת רגע, הם צריכים להיות עליה דברים. היי ציפורים! אוקיי, זה לגמרי לא היה גליצ'י. היי גולגולת, יש כאן פלרים. בוז. מה זה? כמו בגדים כאלה. אתם רואים את המוטציות? כן! Come for me, bitches, you can't reach me. מה הם משחקים? תופסת עם פנס? מה אתם עושים? אני לא שואל. מה רציתי לה? כן. בואו נראה מה יש לי. אני מקווה מאוד שהם לא יוכלו להגיע לכאן.
כי הם בינתיים מסתובבים שם כמו crazy guys. אוקיי, יש לנו פלרים, אנחנו צריכים פלר גן. זה הרובה הזה שמשיגים במערה, מסתבר שהוא הורג אותם מפעם אחת, זה מעולה. עוד משהו, הבנתי שאם משלבים בוז וקלוף, אפשר להכין, רגע, את זה, שזה מולוטוב, שזה כמו בקבוק תבערה כזה. אז בואו נכין לנו עוד אחד כזה. יש לי 15 כאלה? או שזה, לא יודע, בואו נראה, אם זה לא גליץ'. לא יודע, נראה לי שזה גליץ'. We have unlimited stuff, גם מזה יש לנו אין סוף. אוקיי. קוינס! פנס, פנס זה מעולה. בואו נראה שלא קורה שום דבר מעניין. במעניין אני מתכוון מסוכן. אוי, נוצות. הם בינתיים ממשיכים לשחק להם תופסת, זאת אומרת שאני קצת תקוע כאן. הבנתי שגם מתחת לסירה יש פלר גן. עכשיו, שאלה אם זה נכון. אני מנסה להסתכל למטה, אני לא רואה. שלום צל בלי ראש. לא רואה כל כך שיש כאן. בואו נעלה. הוא עדיין מסתובב שם, גד דמת. צריך לחכות ללילה? לא יכול אפילו לעשות מדורה ככה. טוב, לפחות אי אפשר לקפוץ, בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות קודם. סנקי, זה אני צריך למלא אנרג'י קצת, אז נאכל. פלר, אז יש לנו שלושה מולוטוב שבעצם מבעירים אותם, הנה יש לנו מצת. בואו נתחיל לקרוא את הסרווייבל גייד, נראה אם הוסיפו משהו, כי לא ממש הסתכלתי מאז. זה שלטר, פייר, זה האוכל, כרגיל. מדורות, כל זה ראינו, גם את זה, את זה, גם את זה. פרניצ'ר וזה כרגע אין. טראפס, האוס בוט, שוב. לא לגמרי, אוקיי, זה פחות או יותר נשאר אותו דבר. אנחנו נצטרך לעשות שלטר, אני פשוט מפחד מהמוטציה הוא שם, אין לי פלר גן, אז אני לא יכול לאיים עליו בשום דבר. הבנתי שבתת היאס אמור להיות גם פלר גן, אבל לא מצאתי אותו כמו שראיתם, חיפשתי ולא מצאתי כל כך. והבנתי שגם אם אמורים לפגוע להם בראש אז הם ימותו, אבל ממש קשה לכוון לראש, אני ניסיתי גם פעם קודמת, פשוט לא כל כך קל. בואו ננסה ללכת. אני מפחד שיבוא אליי פתאום. את הדגים, אפשר, אם נמצא כאן איזה אוהל, אני חושב שאחרי שישנים אז מזדמן כאן אוהל, ואז יש ספיר בתוך האוהל, ואפשר לצוד איתו דגים, שזה אחלה מקור אוכל. מה מוטץ קוש, אתה לא... לא? What the fuck? זה קריש! Holy Moses. יש כאן עוד מזוודות. עוד קלוף. המשחק הזה יהיה כל כך מעולה שהוא יהיה גמור, באמת. אוקיי, בוא נראה שלא מגיע לשום דבר. אוקיי, אז כמה דברים לעשות, גם את הצבים, בוא נראה אם אפשר להרוג עכשיו. לא. כמה דברים שאפשר לעשות ברגע שהם מתחילים לתקוף. טוב, אנחנו נעשה את הקמפ שלנו כאן, שיהיה לי... הנה, דרך ראשונה לברוח למים. בואו נעשה שלטר. השלטר עכשיו אמור לשמור את המשחק. אז... רגע, תסתובב חמודי. שים אותך כאן. בואו נשים מה שיש לי. אוקיי. כל הזמן אני צריך להסתכל שלא באים אליי. אז כן, אופציה ראשונה. שומע רעשים, זה כזה קריפי למרות שיום. אופציה ראשונה, סטיק, זה לברוח למים, כי הם פשוט טובעים כשהם נכנסים למים. אמרו גם שהם שיפרו את הטקסטורה שחוצבים, ואני רואה שזה באמת נכון. אתם רואים את זה מבפנים? נהיה הרבה יותר טוב. אז אופציה ראשונה זה לברוח למים, אופציה שנייה זה לזרוק עליהם את המולוטוב הזה. שהם פשוט נשרפים ומתים. אה...
זהו, בערך. כאילו, להילחם איתם זה ממש ממש קשה. ראיתם כמה זמן לקח לי להרוג אחד אפילו. הבנתי גם שאפשר להרביץ להם עם הלוגס, אבל אני לא רואה שאפשר לעשות את זה. עם הסטיק אולי התכוונו, לא יודע. שמת לב כמה פעמים אמרתי הבנתי בפרק הזה? פשוט לא אמיתי. איפה הלוגס שחצבתי? הם אמורים לנצנץ. אתם רואים את זה? אני לא רואה את זה. סטיק. צריכים עוד סטיקס, אז צריך להשמיד את ה... כמו... לא יודע איך לקרוא להם אפילו. וואו, מה זה העץ הזה? עוד אבן. בואו ננסה לחצוב אותו, נראה אם אפשר. לא, לא נראה לי שאפשר. אוקיי, מעניין. מה זה? עד לכאן התגלגלת? אולי גם השני? לא, אני לא רואה עוד. נלך לשים את זה שם. אני לא רוצה לרוץ יותר מדי. אוקיי, רק עוד 5 לוגס. רק, זה. נשתה לנו סודה. הנה, זה אני רואה שכן מתבזבז. המולוטוב קצת. זה נייטיבס למעלה? וואו, אם יהיה מוד של זום למשחק הזה? בכללי, אם יהיה וורקשופ? זה יהיה מעולה. אני מקווה שאתה עץ, כן. אוקיי, נחצוב אותך. קטע כזה חמוד היום. אתה יפהפה איך שאתה מסתכל עליי, מחזיר לי מבטים. אתה פשוט... שתהיה בריא. אין לי מושג מה אמרתי עכשיו. אני אשמח אם תשכחו את זה. תפסיקו ליפול לצד שאני לא רוצה שתיפלו אליו. מה זה סטיקס? I didn't want your sticks. או-או, שמה רעשים. ויש כאן כבר את הגופה שמזדמנת. יפ, הם שם. ראיתם? חשוב מאוד להפעיל את האוזניים במשחק הזה. אוקיי, שימו לב. אנחנו הולכים לנסות להיאבק בהם. אני הולך להחזיק עכשיו את זה. ואני הולך לנסות לזרוק את זה על אחד מהם. Watch out for that, cause it's gonna be hot. לא משנה, נהרס לי הקאץ' פרייז. הופה! בום! הופה! בום! בוא, כך! הופה! Someone's burning. אוקיי, ביי, ביי, ביי. לא, לא, לא. מים, לשחות, תשחו, תשחו איתי, תשחו איתי. לא, מה, אתה אמור למות? אתה אמור למות! אתה אמור לטבוע! אוקיי, טיפ של מישהו לא עובד, למה אדם לא נשטף ממני? Covered in blood, מה אני עושה? Wash it off, נו, מה אני עושה? תודה רבה. זה הרג את ההוא שנשרף בכלל? לא הסתכלתי. טוב, אנחנו צריכים עוד כזה. אם זה לא מתבזבז, ממש לא אכפת לי להכין מיליון כאלה. יפה שיכול גם לשחות, אתם רואים את השאדו שלו שוחה וגם לעשות קרפטינג. זה פשוט לא מתבזבז, מדהים מה שקורה כאן. יש כאן איזה גליץ' ואנחנו ננצל אותו. אוקיי. עוד, I want them all. נראה לי שהוא כבר לא מוסיף. כן, הוא לא מוסיף עוד. אימאלה, טוב, בואו נעשה אקוויפ. יפה שזה לא נשרף למרות שהוא מכניס את זה למים. אוקיי, אם יש לך אומץ, בוא אליי כפרה. מה זה פה? לא יודע מה הרמתי עכשיו. איפה הוא שנשרף? אני לא רואה אותו. תפוס! הופה! עוד אחד. עכשיו אני בורח שלא יבואו אליי.
למה הם לא מתים? איפה הוא שנשרף? הוא היה אמור למות. זהו, הוא מת. או! הנה הוא שמת. אי אפשר להרים ממנו כלום אבל. מה איתך? איך אפשר להרים להם חלקי גוף? אני הבנתי שאפשר איכשהו לעשות את זה. טוב, בואו ניקח לכאן את הלוגס. זה נהיה מפחיד בשלב שאתם מתחילים להילחם בהם, כי הם אמורים לבוא עכשיו גם בהמוניהם. וכמו ששמתם לב, אין לנו אפילו קמפייר, שזה מעולה. אולי אפשר... דקה. אם אני רוצה, בואו נעשה את זה בים, כי הבנתי שנשרפים עם מחליפים תוך כדי שזה ביד. אם אני רוצה להחליף את זה עכשיו לזה... אתם רואים? היה לי שכל, לא? דקה, דקה, הנה אני במים. אוקיי. טוב שחשבתי על זה. אז איך אמורים להחליף? כאילו, אמורים לעשות לזה אניקוויפ איכשהו? לא יודע. קאש. אפשר ללבות בזה את האש, יופי, מאוד שימושי. דקה, אני רוצה לנסות לחתוך להם חלקי גוף עם האקס. לא נשמע קניבלי בכלל. שלא יבואו אליי מאיזה מקום פתאום. גופה לי, גופה לי, גופה לי ח... Oh my god! הוא התפוצץ! מה? הוא פשוט התפוצץ עליי? הוא התפוצץ עליי! הוא פשוט התפוצץ עליי, אני לא מאמין. What kind of shit is that? טוב, יש לי פנס. זה a good side of things. מה, באמת? אפילו לא הספקתי לישון. טוב, לפחות עכשיו יהיה לנו פלר גן. פלר. יש לנו את ההאצ'ט. זה אפשר לפתוח? לא. איפה הפלר גן? יופי, עכשיו גם פלר גן לא יהיה לנו. אני פשוט לא מוצא אותו. אני עדיין לא מבין מה הקטע שהתפוצץ עליי. אני לא בטוח שזה היה אמור לקרות. I love, מה? I love, אני לא מצליח לקרוא. זה לא משנה כי פתחו אותו מבפנים. את זה אפשר לקחת? לא. Where's your flare gun? Give it to me. אני לא רואה פה שום flare gun. הרמתי אותו כבר? לא שמתי לב? לא הרמתי שום דבר. I see nothing here. לא פספסתי. לא, פשוט... אתם מבינים? כשתמיר משחק, למה שניתן לו פלרגן? הרי, בשביל מה הוא צריך את זה? לא, בואו לא ניתן לו פלרגן. או, הנה אותה. מעולה. I regret everything I have ever said. כמה פלרים יש לנו? מספיק. טוב, זה לפי מה שהבנתי היה באג שזה נותן להשתמש בזה כמה שצריך. אני לא יודע אם תקנו את זה או לא, כאילו unlimitedly. צריך לסחול פה. אני לא יודע אם זה עדיין קיים הבאג הזה, אבל בואו נקווה שכן. אני עדיין זוחל. ועכשיו זה גם לילה בנוסף לכל, נכון?
למרות שבעצם לא בטוח, פעם קודמת שמטתי בפרק הקודם סילמתי, אז זה עדיין היה יום, פשוט בגלל החושך במערה. כאילו מעבירים אותך מיד למערה ברגע שאתה מת. טוב, where do I go now? איפה? לכיוון הזה אולי? אני הולך לכיוון הבית, שהוא עוד לא בית. תקשיבו, הרעשים של הטפטופים מחרפנים אותי ואני מפחד שזה יהפוך לרעשים של צעדים. הבנתי גם ש... וואי, די לומר, הבנתי גם. אוי, לא! הוא הרביץ לי, שמתם לב? אימאלה, לברוח. אני בורח. פוו! זה מפחיד רצח. Stop hitting me! Use lighter. מה, נגמר לי הבטריות לפנס? תנו לי לצאת, תנו לי לצאת, מעולה. אוקיי, בואו, כן נעשה equip לflare gun. לא, לflare gun, equip it. מעולה. אוקיי, זה יום, אמרתי לכם שזה יום. אומייגאד. טוב, אנחנו נחזור לשם. אני מפחד פחד מוות. לא צוחק, זה פשוט מפחיד רצח. אני יודע שאני פחדן, אבל באמת, אני קודם ממליץ לכם לנסות לשחק, לקנות את המשחק ולשחק, ואז לראות אם אתם לא פחדנים כמוני. אומייגאד. כמה, הפלרים מצטמצמים? כן, מצטמצמים, ירד לי משם אחד. בואו נשתה משהו, ככה נמלא את האנרג'י בר. אפשר להכניס את הלייטר? תודה. כי אני לא רואה כאן אף אחד. בואו נלך לכאן. אוקיי, מה למדנו היום? לא להרביץ לגופות. ושהמערות מפחידות החושינג. זהו. בואו ננסה רק לסיים עם השלטר כדי שנוכל לשמור ולסיים את הפרק. בתקווה שלא יבוא לי פתאום איזה... לא יודע מה, מוטץ. אני אמשיך לקרוא להם מוטציות, אתם יודעים למה? כי... הם מפחידים אותי רצח, אז הם יהיו מוטצים, אוקיי? מוטץ, מוטצת. אין מוטציה, לא קיים. נו, נמאס לי להקליק. Get chopped already, בוא אליי, בוא אליי. יש. סוף סוף לצד הנכון. יש גם את הקטע הזה שלוקח לזה שנה כאילו... להיחצב. או-או, ראיתם אותם? אין, אני פשוט מת על זה שהם באים. אני מת על זה. לא יכולים לתת לבן אדם שנייה לבנות את הבית שלו, להתאקלם. אין, לא קיים. אני הולך להרוג אותם. למה זה טאקס? אני רוצה את זה. תפסיק כבר להחליט בשבילי. משחק. הם נעלמו או מה? Shelter. Use to save game. Follow home icon. איפה הם נעלמו? טוב, אז כנראה שלא יהיה לנו עוד gun fight היום. בכל מקרה, תודה רבה שצפיתם בפרק הזה. אני באמת שמח שרציתם את הסדרה הזו. Shut up! לא יודע אם שמעתם את זה בכלל. אני מאוד שמח שרציתם את הסדרה הזו, כי באמת זה משחק שאני חושב שהוא יהיה אדיר, אני מאוד נהנה לשחק בה כל פעם. וזהו, אז נתראה בפרק הבא, אני תמיד אותי אוף מיינקראפט, ולילה טוב!